נמצא איתנו עכשיו חבר להקת הדג נחש, גיא מר, שהוא מוזיקאי, ראפר, תקליטן ומפיק מוזיקלי. שלום לך גיא, מה שלומך? שלום, בסדר גמור. מה שלומך היום? שלומי מעולה, בסדר גמור, במסגרת הנסיבות, הכל בסדר. איזה נסיבות? קודם כל היה מרגש לשמוע את שיר נחמה, לא שמעתי אותו כבר הרבה זמן, ובטח לא בהופעה, זה כי זה פתאום הזכיר לי ככה, איזה כיף וזה. יפה. תשמע, אנחנו ככה התבשרנו שאנחנו לקראת בחירות רביעיות תוך שנתיים. זה לא סיבה מספיק טובה ללהקה לשחרר איזה שיר בעניין? תמיד לא חסרות פה סיבות לשחרר שיר לצערי. מה שכן, ממש לא מזמן שחררנו את בומבה, שממש כזה מדבר על המצב, אני חושב מאוד ישירות את התחושה שלנו. ואני מאמין שבקרוב נוציא עוד שיר. כן, אתם עובדים על איזה פרויקט כזה? האמת שכן. רוצה קצת לשתף אותנו במה מדובר? לא, אני רק אשתף אתכם בזה שאנחנו פעילים ועובדים במסגרת החופש שנכפה עלינו עכשיו, כבר בשנה האחרונה. ואני מאמין שבקרוב תשמעו דברים חדשים. וואלה, איזה כיף. עכשיו, יש לי שאלה. תראה, אתם בדרך כלל מוציאים הרבה שירי מחאה בהתאם לתקופה, נגיד, אחרי המחאה החברתית ב-2011, הוצאתם את זה הזמן להתעורר. השנה, כמו שאמרת, הוצאתם את בומבה בעקבות כל המצב של הקורונה והמחאות בבלפור וזה. עכשיו, יש טענה של חוקרי מוזיקה ששירים כאלו הם, בסוף הם ייכחדו, כי הם שירים שעוסקים באיזשהו נושא אקטואלי, וכשעובר הנושא האקטואלי, כבר אין קטע לשמוע אותם. כן, את האמת שזו תיאוריה יכולה להיות נכונה אם באמת אתה מדבר על משהו והוא אחרי זה כבר לא אקטואלי, אבל דווקא שאני בוחן בצורה היסטורית את הטקסטים שלנו, אז אני יכול להסתכל על טקסט שנכתב לפני 10 שנים והוא מתייחס לדברים שעדיין רלוונטיים היום, אז דווקא במקרה הזה המציאות איכשהו טפחה לנו בפנים, דברים שדיברנו עליהם עדיין נשארים רלוונטיים, עדיין מגיעים לשלטים של אנשים בהפגנות, עדיין אנשים מזדהים איתם, משמיעים אותם, שרים אותם. אז זה עדיין פסקול מסוים שמלווה רצון לשינוי. אז זה קצת אומר אולי שאין משמעות לשירים האלה אם המצב נשאר ולא באמת משנה כלום. נכון, יש שאלה כזאת מאוד משמעותית, שכאילו שבעצם עם שירים, שירי מחאה עושים איזשהו שינוי. וזו שאלה שאין תשובה ברורה עליה. אני לא חושב שהם עושים איזה שינוי ישיר, אבל השינוי העקיף הוא שאנשים יכולים להזדהות עם, עם הדברים שאתה אומר. אתה יכול להעיר לאנשים עם פנס במקומות שהם לא חשבו להסתכל שם בצורה שבאה בשיר. ואני חושב שלזה כן יש ערך בסופו של דבר. כי גם אתה בשיר שיוצאת לא מזמן, שוב בכותרות, אתה אומר במפורש, אותו דיבור ואין חידוש, ועדיין אתם ממשיכים להוציא שירי מחאה, אז כאילו לכאורה אתה אומר, מה הקטע שלה להוציא את השירים האלה? אנחנו ממשיכים לצעוק את הצעקה, כי באמת היא אמיתית, היא לא, כלומר, שירים באמת משקפים איזה תחושה ואיזה מצב, והשיר באמת שהזכר, באמת בא בתקופה כזה שפתאום התחילה הקורונה וסגרו לנו את המדינה, ורואים כל מיני דברים שקורים, והדברים האלה באמת חודרים לשירים, אין מה לעשות. ואני לא חושב שאנחנו אומנים בוחרים בזה אם לעשות את זה או לא, זאת אומרת, זה לא שאני, זה כנראה בוער בי אם אני עושה כאלה שירים, זה לא איזה עניין של החלטה אסטרטגית ככה עכשיו אני אעשה שיר, ואחרי זה אעשה עוד אחד אם הוא שינה או לא שינה. זאת אומרת, מה שיותר דוחף אותי זה להוציא את מה שיש לי להגיד. זאת אומרת שאם נגיד יהיה איזה מהלך מעולה במדינה שהפוליטיקאים שלנו יעשו, ואתה ממש תתמוך בו, אתה תוכל גם להוציא שיר מפרגן כזה? כן, לגמרי. הלוואי עליי שאני אוכל לכתוב שיר על זה, ועוד פעם, הדברים שתחומי עניין עם השנים גם משתנים, זאת אומרת, אנחנו תמיד באמת סומנו כלהקת מחאה, או להקה שדוברת, כי זה באמת ב-DNA שלנו, זה באמת מתחילת דרכנו משהו שהיה בתוכנו, משהו שענן בטקסטים הראשונים בלהקה דיבר עליהם, וזה לא משהו שככה באמת החלטנו עליו, כי אנחנו נהיה להקת מחאה, אנחנו עושים את זה כבר 20 שנה, וכנראה שזה באמת חלק ממש טבעי מאיתנו.
כן, זה בוער בכם. תראה, אני קראתי איזושהי ביקורת של השדרנית חן אל מליח, במאמר שהיא כתבה על איך נדחקו המזרחיים ממצעדי שירי מחאה ישראלים. היא טוענת ככה, המחאה הלגיטימית היחידה בישראל היא מחאה סוויה. מחאה של מעמד ביניים, מחאה של תל אביבים שלא יכולים לקנות דירה, מחאה של שמאל ותיק, ובתנאי שברזומה יש תעודת לוחם או שם משפחה ארץ ישראלי שמניח את הדת. אז יכול להיות שהמעבר לתל אביב או למרכז שאתם מתארים נגיד בשיר שלכם, הנה אני בא, השפיע גם על תוכן המחאה בשירים שלכם? אני חושב שלא, כי אני חושב שהנה, לכאורה אנחנו ממשיכים להתעסק באותו נושאים, זאת אומרת, אנחנו לא שרים על האספרסו שאנחנו שותים בשדרה ועל הגוצ'י שאנחנו קונים בכיכר המדינה. השאלה אם אתם יכולים לכתוב שיר על אלימות משטרתית כנגד מתנחלים וחרדים. יש תסריט כזה? אני חושב שכל תסריט הוא אפשרי, ואני חושב שאם נחפש בדוגמאות בשירים שלנו, אפשר למצוא דוגמאות שמאירות כל מיני דברים. זאת אומרת, זה לא משהו מכתיבה שהיא עדתית, או כתיבה של שמאל וימין, אני לא חושב שזה משהו שהוא חלק, זה עניין של השקפת עולם ושל ערכים, וזה משהו בעיניי שמתעלה על הדבר הזה, בגלל זה אנשים מתחברים לזה, יכולים להתחבר לזה, לא בלי קשר לדעות הפוליטיות שלהם, ואני חושב שהקרע הזה בעם והדבר הזה הוא מהות הבעיה. יש לי הרבה חברים טובים מאוד, שאני לא מסכים עם דעתנו הפוליטית מאוד שונה, אבל זה לא מונע מהם להיות חברים שלי, ולא חייבים להסכים. יש לי גם שיר כזה שקוראים לו דעות, גם הוא מדבר על הנושא הזה, לא חייבים תמיד להסכים על כל דבר. אפשר לא להסכים, זה לא צריך להפוך אותנו לשני צדדים של מחנות יריבים. יריבים, וכן, וכזה עוצמה גם. תראה, בדרך כלל הביקורות על שירים שאתם מוציאים הן ביקורות ממש טובות, מפרגנות, משמיעים אתכם ברדיו הרבה, ולעומת זה יש הרבה אמנים שכשהם מעיזים להוציא איזשהו שיר מחאה, הם נתקלים בביקורות ממש קשות, בהשמצות. איך אתה מסביר את זה? אני חושב שזה קשור לתרבות הטוקבקים, שהכלילות על המקלדת, זאת אומרת, גם אנחנו חווים תגובות לא נעימות, זה לא, זאת אומרת, אני לא יכול להשוות עכשיו בין כמה דברים רעים כתבו עליו או כתבו עלינו או על מישהו כזה או אחר. יש דעות וכל אחד מביע את דעתו. נכון שבטוקבקים אנשים מרשים לעצמם, כאילו, עם מישהו שהם לא מסכימים לרדת לפסים מאוד לא נעימים ומאוד מלוכלכים, שזה דבר מביש בעצמו, לא משנה באיזה צד של המתרס אתה. אולי גם על זה תכתבו שיר. אז אני לא חושב שאנחנו פה מיוחדים בדבר הזה. מה שכן, אני חושב שבגלל שאנחנו עושים את זה בהתמדה, ולאורך הרבה זמן, בלי לשנות את אורנו, ובלי ללכת עם אופנות, או בלי להתרקח כי אנחנו מפחדים מה יגידו עלינו, אני חושב שזה מקנה לנו איזה סוג של אמינות. יכולים לא לאהוב אותנו מוזיקלית, או לאהוב אותנו מוזיקלית ולא להתחבר לתכנים, או להתחבר מאוד מהתכנים ולאהוב מוזיקלית, או לאהוב גם את זה וגם את זה. לא משנה העובדה. אנחנו נאמנים לאנשים, אני חושב שמתחברים לזה שאנחנו לא באים לחרטט פה, ובאמת זה האמת שלנו, ואני חושב שבאומנות ובמוזיקה הדבר הזה מאוד חשוב. זה קונה. אם אתה מרגיש שמישהו מחרטט אותך, אני חושב שאתה מאבד עניין במה שהוא עושה. מן הסתם. אז מה הדבר שהכי היית רוצה לקדם בו שינוי באמצעות השירים? ככה החלום שלך לעשות בו שינוי? באמצעות השירים או רשימת השינויים שלי שצריך לעשות? שמע, השירים זה כלי מאוד חשוב אצלך, אבל שינוי שבאמת היית רוצה לשנות בו. איזשהו תחום שהיית מאוד רוצה לעשות בו שינוי. יש באמת כל כך הרבה דברים, זה נראה לי שיר אינסופי, אבל אני חושב שהדבר הזה בין אדם לאדם פה, זה הדבר שצריך לשים עליו את הדגש. קודם כל, צריך להיות בתוך תוכנו פה קבלה אחד את השני ואת השונה, ואת זה שרואה את העולם קצת אחרת, צריך להיות מקום לכולם לחיות ביחד, כי אם לא, זה לא ילך למקום טוב, כמו שזה כבר ולא במקום טוב. וואי, תודה. כן, לדעתי זה המסר שאפשר לצאת איתו. הלוואי, אז נקווה שככה נהיה יותר מאוחדים וטובים אחד לשני. תודה רבה לך, גיא מר, היה ממש תענוג לראיין אותך. תענוג. להתראות. תודה לכם, ביי. ביי.
תחנת השידור הויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.